אהלן, אני אריאל גליקסון. אני שמח וגאה להציג בפניכם מצלמה חדשה שיצאה רק לפני 3 ימים, קנון EOS C100. מצלמת Full HD עם שבב גדול, סופר 35 מילימטר, קולנוע. עובדת עם עדשות קנון, מתקשרת באופן אלקטרוני מלא עם עדשות קנון. בשנה האחרונה קנון נכנסה חזק מאוד לשוק מצלמות הוידאו והקולנוע. הם הוציאו את ה-C300 לפני כמעט שנה, ועכשיו יוצאת ה-C100. מה ההבדלים, מה היתרונות של ה-C100 על פני ה-C300? א', הגודל הפיזי של המצלמה. המצלמה הזאת היא הרבה יותר קטנה וקומפקטית. זה יכול להיות יתרון שרוצים למתקן את המצלמה בים, באוויר וביבשה. לדוגמה, רוצים עכשיו למתקן את המצלמה על מטוס, רוצים לשים את המצלמה בתוך מארז תת-מימי, רוצים לתלות את המצלמה נורא גבוה, או לשים את המצלמה על רכב. את המצלמה הזאת נורא קל למתקן, כי היא קטנה. אפשר אפילו לפרק לה את הידית העליונה, ואז כל מה שנשאר לנו זה גוף המצלמה, מאוד מאוד קטן, מאוד נוח למתכונים. חברת קנון הוסיפו כמה פיצ'רים אוטומטיים ל-C100, מה שלא היה קיים עד היום ב-C300. יש פה צמצם אוטומט, פוקוס אוטומט ווייד בלנס אוטומט. זה יתרון בפרויקטים דוקומנטריים שרוצים לעבוד מהר, שלא תמיד הכל בשליטה, אז אפשר להשתמש בפונקציות האוטומטיות. יתרון נוסף, המחיר. המצלמה הזאת עולה חצי מחיר מה-C300. עד היום פרויקטים שרצו לצלם עם ה-C300 ולא באמת יכלו להרשות את זה לעצמם, עכשיו יכולים לעשות את זה, ועדיין עם אותו גודל שבב, סופר 35 מילימטר, עם אותו לוק קולנועי ועומקי שדה 35 מילימטר. מה החסרונות של ה-C100 על פני ה-C300? א', איכות הקלטת הקבצים. ה-C100 מקליטה 4.2.0, קבצי AVC-HD, 25 מגבייט פר סקנד. לעומת ה-C300, שמקליטה 4.2.2, קבצי MXF, 50 מגבייט פר סקנד. כלומר, האיכות הקלטה ב-C300 גבוהה יותר. חיסרון נוסף של ה-C100, המיקום של המסך של המצלמה לא הכי נוח בעולם. המסך ממוקם בחלק האחורי של המצלמה, לא תמיד זה נוח. הוויופיינדר יחסית קטן, לא באמת שימושי. רוב העבודה תהיה עם המסך. כדאי לשים עוד איזשהו חלק פה שיגן עלינו מהשמש, איזשהו הוד שנוכל לעבוד עם זה בחוץ. זאת הייתה היכרות ראשונה עם הקנון C100. אני מקווה שקיבלתם מושג כללי על המצלמה. אני אשמח לתת לכם פרטים נוספים. אתם מוזמנים להגיע אלינו, אתם מוזמנים להתקשר. אנחנו תמיד שמחים לתת עזרה ולענות על כל שאלה. יאללה, ביי.